אני הייתי בהרצאה הקודמת, ואמרת שאתה יכול לסדר למישהי דייט עם אלוהים. אני גם רוצה לחוות דייט עם אלוהים. אוקיי, אתה רוצה שנסדר לך דייט עם אלוהים. כן. עכשיו, דייט עם אלוהים, השאלה היא מה זה אומר עבורך דייט עם אלוהים. זאת אומרת, כדי, בעיקרון אפשר לסדר לך כל דבר. אוקיי, כל דבר שאתה רוצה אפשר לסדר לך אותו בתנאי אחד, שבאמת תרצה אותו. אם אתה באמת תרצה אותו, תקבל אותו. עכשיו, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז גם לא תוכל לקבל את זה. Okay. כי הרעיון הוא פשוט. הרצון הוא כלי. יש כאילו בעולם מלא שפע, מלא אפשרויות. וכדי לקבל את השפע, אתה צריך שיהיה לך כלי לקבל את השפע, כלי קיבול. והכלי הקיבול לקבל את השפע זה הרצון. כאילו, אם אתה רוצה משהו, אפשר לתת לך אותו. אם אתה לא רוצה, איך ניתן לך אותו? עכשיו, אם ניתן לך משהו שאתה לא רוצה אותו, זה כמו לאנוס מישהו, אוקיי? אתה צריך לרצות אותו, ואז ניתן לך אותו, ואז אתה תחווה אותו טוב. עכשיו, כשאתה אומר, אני רוצה דייט עם אלוהים, אם אפשר לעשות את זה ביחד, אבל אם אתה לא מבין מה זה דייט עם אלוהים, אז איך נסדר לך דייט עם אלוהים? אתה צריך להבין מה אתה רוצה בדיוק. כשאנחנו נדון, ננסה להבין מה זה אומר, אבל בעיקרון, כאילו, כשרוצים משהו, זה מה אני צריך לשאול את עצמו, מה זה אומר? מה אני רוצה? אני רוצה את הדייט עם אלוהים? אני רוצה את החוויה שנדמה לי המגניבה שיש בזה? מה אני באמת רוצה? אני רוצה את אני רק יכול להגיד לך שלסדר למישהו דייט עם אלוהים, הכוונה להפגיש את הבן אדם עם עצמו. בדיוק. אני רוצה להיפגש עם עצמי. אני רוצה שכל הדברים שכביכול אני מחפש בחוץ, כמו כל התחושות הטוב מזוגיות, מההצלחה בקריירה שלי, את כל תחושת הטוב הזאת אני אוכל להגיע אליה לבד מבלי לחפש אותם בדבר. אוקיי, אתה רוצה שיהיה לך את אותו תחושות טוב בלי שיהיה תלוי בשום דבר. כן. ואני רק אחדד, כי אתה אמרת שאתה רוצה להגיע אליהם לבד. כן. אז אני רק אחדד את העניין, להגיע אליהם לבד, לא הכוונה שתצטרך להתאמץ כדי להשיג אותם, הכוונה היא שתגיע למצב שהם יהיו לך גם בלי להתאמץ בכלל. זאת אומרת, אני אומר, תבין גם מה אתה רוצה. אתה צריך לרצות, כאילו בוא נציב את האתגר הגדול ביותר, שתגיע לאותו תחושות טוב גם בלי להתאמץ בכלל. בלי להתאמץ. לא, כי יש כאלה שחושבים, אני רוצה שהטוב יהיה תלוי בי ולא יהיה תלוי בדברים אחרים, אבל אתה עדיין צריך להתאמץ שיהיה תלוי בך. כן. נגיד לדוגמה, נגיד שאומרים למישהו תאהב את מה שיש, לדוגמה. או תחשוב חשיבה חיובית. זה עדיין לא מספיק טוב. למה זה לא מספיק טוב? כי נכון שזה לא תלוי בחיצוני, אבל זה עדיין תלוי באיך אתה חושב. אתה צריך להגיע למצב שזה יהיה אוטומט. שכאילו שלא תצטרך בכלל להתאמץ, לחפש. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה דייט עם אלוהים? מה זה אומר דייט עם אלוהים? אז בוא נגיד לך, עכשיו את זה אתה יכול לקבל, אם את זה אתה יכול לקבל רק בדרך אחת. אם תפגוש את אלוהים. עכשיו, מה זה אומר לפגוש את אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים פירושו הכוח שמניע את העולם. יש עולם, יש תהליכים, אנחנו עכשיו מדברים, אתה לדוגמה רוצה רצונות מסוימים, אוקיי? יש תהליכים, ויש כוח מסוים שמניע את כל התהליכים. ולפגוש את אלוהים פירושו להבין מהו אותו כוח שמניע את כל התהליכים. כשאתה תחווה את האירועים של המציאות, מהפרספקטיבה של מה שמפעיל אותם. מה הבנת אותי? לא הבנתי. אני אסביר עוד פעם. בן אדם נגיד לדוגמה אומר, אני רוצה זוגיות. בן אדם אומר, אני רוצה כסף, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה לטייל להודו. אני רוצה רצונות. זה תהליכים, זה רצונות, יש לו רצונות, רצון כזה, רצון כזה, רצון כזה. עכשיו, כל הרצונות האלה, הם נובעים מאיזה רצון ראשון. הם נובעים מאלוהים, אוקיי? כאילו, יש איזה אלוהים אחד, משהו כלשהו, שהוא עושה דברים, ובסוף הם מתבטאים בכך שאתה רוצה משהו מסוים. אוקיי? ולפגוש את אלוהים פירושו, שתגלה מה אתה באמת רוצה. זאת אומרת, תבין מה הרצון הראשון שמניע את כל התהליכים. לפגוש את אלוהים פירושו לפגוש את האמת, להבין את האמת, מה באמת אני רוצה. זה נקרא לפגוש את אלוהים. שאני אומר באתר שבן אדם צריך לחקור מה הוא באמת רוצה, כי אם תגלה מה אתה באמת רוצה, זה בעצם נקרא שפגשת את אלוהים, ואז אתה תחווה את הרצונות שלך דרך השורש. עכשיו, מה זאת אומרת פרקטית? כן? מה אנחנו מחפשים? לפגוש את אלוהים פירושו לפגוש את האני האמיתי שלך. לפגוש את האני האמיתי פירושו לדעת על עצמך הכל.
לעשות היכרות עם עצמך. מי אני? מה אני? למה אני חי? למה אני קיים? מה התכלית שלי? לאיפה אני צריך להגיע? למה טוב לי לפעמים? למה רע לי? מי החליט שזה טוב? למה לפעמים אני מרגיש שזה טוב וזה רע? לפי מה אני מקבל החלטות? לפי מה אני מרגיש, לפי מה גורם לי להתאהב או לסנור? מה מניע את המערך, מה מניע את המערכות שלי? כאילו להכיר את עצמך, לדעת את עצמך, לנסות להבין מה מניע אותי. ואז דרך הכרת האני שלי, אז אני יכול בעצם לדעת גם כן למה אני רוצה דברים? נחדד, הכרת האני שלך פירושו לדעת למה אתה רוצה דברים. כן. הכרת האני פירושו שתדע על עצמך את הכל. תדע מי אתה באמת, האם אתה זה הגוף, האם אתה זה הנשמה, כמה זמן אתה חי, מתי נוצרת, למה נוצרת, מי יצר אותך, אם יצר אותך, אם כן למה. אתה צריך, יש ישות שקוראים לה אני, שאני אומר אני, מה הדבר, מה המילה הכי פופולרית בעולם? אני. גם אם אתה לא אומר אותה, אתה מתכוון אליה, שאתה אומר למישהו, תביא לי משהו, לי זה אני. אתה אומר, תראה איזה ציפור יפה, כאילו תראה, אני רואה ציפור יפה. המילה אני, החוויה של אני, היא החוויה הכי חזקה. גם חווה את הקיום שלו, זה הדבר הכי חזק. עכשיו אתה צריך להבין מה זה האני הזה. אני רוצה, אני אוהב, אני לא אוהב, אני טוב לי, אני בדיכאון, אני שמח, אני מאושר. מה זה האני הזה? מה זה? מה זה הדבר הזה? לדעת עליו הכל, להבין אחת ולתמיד מה זה האני. להיות אמיתי בידיעה שלך את עצמך. שבפועל זה אומר להתחיל להתבונן פנימה. אתה לוקח רצונות שלך, או התנהגויות שלך, ומתחיל לחקור אותם. מה אני רוצה? למה אני עושה ככה? למה כשהוא צעק עליי כעסתי? מה הסיבה? למה כשהורים שלי אמרו לי ככה וככה, למה זה השפיע עליי ככה ולא אחרת? למה כשאני רואה מישהו ברחוב אומר ככה, אני מרגיש בצורה מסוימת, למה לא אחרת? מה הסיבה? מה מניע אותי? מה קורה בתוכי? מבין את הרעיון? עכשיו... אז בעצם לסדר לי דייט עם אלוהים, זה ממש לסדר לי דייט עם עצמי. מי זה אלוהים? אלוהים זה האני האמיתי שלך. אם היית יודע מי היית באמת, היית חווה את אלוהים. רבי נחמן אומר, הדתיים אומרים, יהי רצון מלפניך, אדוני, שתביא לנו, בלה בלה בלה. רבי נחמן אומר, הבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יגיד, יהי רצון מלפניי. שאתה תבין שאלוהים זה לא איזה ישות זרה, זה לא מישהו זר, זה אתה בכלל. אתה צריך להגיע למצב, אתה צריך להגיע למצב שכשהדתיים בבית כנסת מתפללים לאלוהים, אתה תבין שהם מתפללים אליך. יש איזשהו אפשרות שלבן אדם יש ניתוק מאלוהים, או חיבור לאלוהים, זאת אומרת, דרך האני. זאת אומרת שבן אדם מרגיש שהוא מבולבל לגמרי, מנותק, חסום, כל זה, הוא בעצם מנותק מאלוהים, מהאני שלו. מהאני האמיתי שלו. מהאני האמיתי שלו. בן אדם שעכשיו נגיד מרגיש בלבול, דיכאון, ייאוש, תסכול, האם הוא מבין למה הוא מרגיש את כל הדברים האלה? אם כן, הוא לא מנותק, הוא מחובר לאלוהים והוא חווה את זה כשלמות. ואם הוא לא מבין? אם הוא לא מבין, אז הוא סובל. אז הוא סובל, ואז הוא באמת, הוא לא מחובר לאלוהים בעצם, הוא לא מרגיש את אלוהים. הוא לא חווה את הטוב שיש בסבל שלו. יש משהו אחד שמניע את כל התהליכים. יש שכל מסוים, יש לוגיקה מסוימת שלפי הפועל כל המערכת הרגשית. כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה מרגיש, כל מה שאתה חושב, זה פועל לפי מנגנון מסוים, לפי לוגיקה. כמו שיש המערכת Windows עובד בצורה מסוימת, ומקינטוס עובד בצורה אחרת, ויש כל דבר יש לו את הלוגיקה, והפלאפון יש לו את ההוראות שלו, יש מערכת חוקים של אש, ומערכת חוקים של מים, וכוח הצנטריפוגי, וכוח התנועה, וכוח הזה. יש מערכת חוקים, יש איזה נוסחה, משהו מסוים, שלפיו עובד המערכת הרגשית שלך. אתה צריך ללמוד, להבין, מה זה המערכת הרגשית הזאת? מה יש שם מאחורה? למה פעם אחת אני... למה כשמישהו משבח אותי אני מרגיש טוב, ואם לא אני מרגיש פחות טוב? למה? מה הסיבה? ולא להגיד כן, כי ככה אני רגיל, או כי ככה הרגילו אותי. לא, לא, ומה יש מאחורה? למה? למה זה ככה באמת? למה? מה קורה בתוכי? מה יש שם? איזה טריגר מופעל? למה כשמישהי מחייכת אליי, או כשאני מרוויח יותר, אז זה גורם לי... מה זה מפעיל בתוכי? כי זה רק טריגרים שמפעילים בתוכך משהו. בעצם יש מצב שכאילו גורמים, ברגע שגורמים חיצוניים, נגיד כמו אישה, או הצלחות בעסקים וכאלה, שגורמים לי להרגיש טוב, או שגורמים להרגיש רע, זה סוג של תלות רגשית, נכון? אם, כן. זה תלות, גם הטוב, זה תלות רגשית. אני מרחם על אנשים שטוב להם.
וגם הרע זה תלות רגשית. זאת אומרת, שתי הדברים. אז... בוא אני אחדד את העניין, אני אחדד את העניין. העניין הוא די פשוט. התחושת הטוב של האדם, יש אנשים שאומרים, בן אדם צריך להיות מאושר בלי סיבה. כן? ואני אומר שבן אדם צריך להיות מאושר עם סיבה. והסיבה זה היעדר הרצון. מה זאת אומרת? עוד פעם, יש אנשים שאומרים, בן אדם צריך להגיע למצב שיהיה לו טוב בלי סיבה. יש הרבה אנשים שאומרים, אני טוב לי בלי סיבה. אבל לא באמת טוב להם בלי סיבה. טוב להם כי אין דברים שגורמים להם להרגיש רע. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד מתעללים בו, אז מפסיקים להתעלל בו. אז הוא אומר, אני טוב לי בלי סיבה. לא נכון. עכשיו, זה נכון שאין דבר טוב שגורם לך להיות מאושר. אבל אתה מאושר כי אין דבר רע שגורם לך לא להיות מאושר. להיות מאושר בלי סיבה זה משהו אחר. להיות מאושר בלי סיבה פירושו שאתה תהנה מזה שאין לך רצון. יש הרבה סוגי הנאות בקטלוג, הנאות, אוקיי? יש הנאה שנובעת מדבקות, מחיבור מוחלט למציאות. כאשר בן אדם אין לו רצון, אז הוא מכיל בתוכו את הכל. להנות בלי סיבה, פירושו להנות מחוויית החיבור המוחלטת למציאות. שזה בעצם החיבור המוחלט לאלוהים. החיבור המוחלט לאמת, לאחדות, לאין רצון. כי אלוהים הוא מוגדר מה שיש לפני הרצון. כאילו יש לך רצון ולפניו יש אלוהים. אלוהים הוא לפני ההגדרה של הרצון. הנושא הוא פשוט, בן אדם צריך להגיע למצב שבו יהיה לו טוב תמיד בגלל שאין לו רצון. ואז הוא מכיל את הכל. מה הבאת? הבנתי שבעצם, קודם כל, בשביל להיות מאושר באושר בלתי תלוי, אתה צריך סיבה. נכון. הסיבה היא שאתה, שבעצם אתה צריך להיות, קודם כל, שלא יהיה לך רצון. זה הסיבה. שההנאה תבוא מתחושה של דבקות, של חיבור למציאות. קוראים לזה דבקות. חיבור. שכאילו אתה כל כך רוצה את המציאות, שכאילו הרצון שלך שקוף. נראה, שאתה כאילו הרצון שלך מסוכרן עם המציאות ברמת האונליין, כאילו בזמן אמת. זאת אומרת שכל מה שקורה, שכל מה שקורה במציאות, זה הרצון שלי. בדיוק, אבל אני אחדד. זה לא שזה קורה ואחר כך אתה רוצה. כאילו, מה בן אדם? בן אדם זה קורה ואז הוא רוצה את זה. אתה צריך להגיע למצב שאתה חווה את המציאות, שכאילו אתה רוצה ואז זה קורה. אז אתה בעצם... מה זה אלוהים? אתה בעצם באנלוגיה. יוצר את המציאות. מה זה אלוהים? אלוהים זה זה שרוצה ואז זה קורה. קודם כל, זה לא שזה קורה ואז הוא רוצה. נכון? הוא קודם רוצה ואז זה קורה. כן. הרעיון הוא שבן אדם צריך להיות בתחושה, בחוויה שלו, שזה הוא רוצה ואז זה קורה. היצירה נעשית מעצמה בכלל, אפילו לא רוצה, זה פשוט נעשה. בן אדם יש לו רצון. כל המציאות שיוצרת מציאות. אתה צריך לחוות את עצמך כזה שיוצר את המציאות. אתה צריך שאתה רואה מולך הבית להגיד, עכשיו אני רוצה שיהיה פה בית. לא אני מוכן שיהיה פה בית, אלא יש פה בית כי אני רוצה שהוא יהיה פה. זה שקשור לך להבין את זה. כי רק מה זה אני, מה אני לא, הבית הזה לא קשור אליי. אבל אם היית יודע מי אתה באמת, אז היית מבין שזה אתה זה שרוצה שיהיה פה בית. ואם אתה חווה את המציאות... ברמה הפרקטית, אני רואה פה בניין. זאת אומרת, אז מה, זה, הוא קיים כבר. הוא קיים. זה לא שאני רוצה אותו. כשאתה אומר את המילה אני, ואתה כן. מתכוון לגוף שלך, כן. אז הבניין הזה היה קיים עוד לפניך. כן. אבל אם אתה תגיד את המילה אני ואתה תתכוון לאלוהים, אז אתה עכשיו רוצה שיהיה פה בניין. אבל זה לא משנה לי, כאילו, הבניין הוא קיים. אתה צריך להגיע למצב שכמו שאלוהים חווה את המציאות, ככה אתה תחווה אותה. תדמיין שאתה אלוהים. תדמיין שיש מישהו שקוראים לו אלוהים. בתעודת זהות שלו כתוב אלוהים. יש לי שאלה, לא מבין. כן. זאת אומרת, ליצור את המציאות, זאת אומרת, שבעצם נגיד, אני רוצה שיהיה פה בניין, זאת אומרת שהבניין מתהווה באותו רגע. נכון, ברור, מה, לא ידעת? זה ליצור את המציאות. לא, אתה צריך להבין שכרגע הבניין פה, כי כרגע אתה רוצה שהוא יהיה פה. ואם אני לא רוצה שהוא יהיה פה? אז הוא לא היה פה. אם הוא פה, סימן שזה מה שאתה רוצה. לא, שאתה אומר, אני, אם אתה אומר, רגע, אבל אני יכול לא לרצות, ועובדה שזה קורה. כן. השאלה שאתה אומר, אני, למי אתה מתכוון? האם אתה מתכוון, אתה סובל מפיצול אישיות, כמו רבים וטובים אחרים. אתה, יש לך כמה ישויות.
זאת אומרת, אני, אתה מתכוון לאיזה חתיכת בשר, או לאיזה ישות.